רובוט שיכול לעשות כל הדברים שאת לא רוצה. זה בדיוק מה ששני המורה מבקשת. רובוט משרת. משרת נחמד. כאילו שיהיה לנו יחסים טובים. שיכין לי את השיעורי בית. אני לא אהיה זאת שנמדת לו למטה, ההפך. שיערוך את כל השיחות חולין במקומי. רובוט שיהיה לי לעת צרה. רובוט שעושה גלים. בריחת גלים. שיעמוד במקומי בתורים. נגיד אני עכשיו נתקעתי ואני לא יודעת מה לעשות. ואני צריכה להתייעץ עם מישהו מהיר. אמא לא בבית, או אבא לא בבית, או חברה לא עונה. צריכה שיהיה לי רובוט איתי תמיד כזה להתייעץ איתו. נגיד, אני לא במצב רוח, אז אתה יכול להכין לי עוגה בבקשה. רובוט שמכין לי סנדוויץ' בבוקר ותה. כזה רובוט אני רוצה שיקל לי על החיים בבוקר. שינקה את הבית, שינקה את האפיקומן עם ראיית הרנטגן שלו. נראה לי מגניב. תהיה איזו בריחה גדולה כזאת שזה חלק מהרובוט, ואז הוא עושה גלים ומתאים אותם לפי הרמה. שישב בארוחות משפחתיות כזה מהצד הפחות טוב של הבית. שלא נראה לי איזה שהוא רובוט, שיהיה כמו הרובוט שיש אצלנו.